שלום לכם, ניתוב דינמי באמצעות פרוטוקול ריפ על התקני סיסקו. בואו נראה איך הקסם קורה. בסרטון זה אני רוצה להסביר קצת את הבסיס של פרוטוקול ריפ. בנוסף אני רוצה להראות לכם איך מגדירים רשת ריפ בסיסית. בואו נדבר רגע אחד בקצרה על ניתוב, כדי להיזכר בכלל במה מדובר. הנה יש לנו ראוטר 1 שמחובר לראוטר 2. וכל אחד משני הראוטרים האלה מחובר לרשת משלו. בואו נגיד רשת 1, רשת 2 ורשת 3. כך. כל אחד מהראוטרים, במידה ולא התערבנו בהם, הנתבים, מכיר רק את הרשתות שמחוברות אליו. ראוטר 1 מכיר את רשת 1 ואת רשת 2, כיוון שאלה מחוברות אליו. אז אם היינו רושמים את טבלת הניתוב שלו, היינו רואים בה רשת... מסוג קונקטד אחת ורשת מסוג קונקטד 2 ואלה שתי הרשתות שהנתב מכיר. ואילו נתב מספר 2 גם הוא מכיר שתי רשתות, את רשת 3 ואת רשת 2 וגם בטבלת הניתוב שלו היינו רואים שתי רשתות מסוג קונקטד, רשת מספר 2 ורשת מספר 3. בעיקרון נתבים שלא הופעלה עליהם תוכנת ניתוב כמו ריפ, או לא הופעל עליהם ניתוב סטטי, לא מכירים אף רשת מלבד הרשתות המחוברות אליהם. כלומר, ראוטר 2 לא מכיר את רשת 1, וראוטר 1 לא מכיר את רשת 3. בסרטון קודם הצגתי איך מגדירים נתיב סטטי, איך בא מנהל רשת ומגדיר לראוטר 1 ומספר לו, תשמע, יש לך רשת 3 ומגיעים אליה כך וכך. בסרטון הזה אני רוצה לדבר על פרוטוקול ריפ, שעושה את אותו הדבר, אבל בצורה אוטומטית. אז ניתוב דינמי, או מה שריפ עושה, או מה שכל פרוטוקול ניתוב עושה, זה דבר מאוד פשוט. ספר לחבריך את מה שידע יודע. וואו. ספר לחבריך את מה שאתה יודע. כלומר, אם ראוטר 4 מכיר את רשת 10 בצד אחד שלו ואת רשת 172-30 בצד שני שלו, ואנחנו רוצים להפעיל עליו פרוטוקול ניתוב, מה שיקרה זה שראוטר 4 ייצור הודעה, ייקח את המידע שיש לו רשת 10, 0, 0, 0 ורשת 172-30, 0, 0, ייקח את המידע הזה, ישים אותה בתוך מעטפה נחמדה, וישלח אותו דרך הרשת לשכן שלו ראוטר 5. וראוטר 5 ייקח את ההודעה הזאת, יפתח אותה, ויסתכל ויגיד, אה, ah, רשת 172-30 אני מכיר, אבל רשת 10 זה משהו חדש בשבילי. ואז הוא יוסיף לטבלת הניתוב שלו נתיב שהתקבל באמצעות ריפ, שאומר, הנה רשת 10-10-10, 00, 00, והם מגיעים אליה מממשק פאסט איתרנט 0 כיוון שמשם קיבלתי את ההודעה על הרשת הזאת. זה מה שכל פרוטוקול ניתוב עושה בגדול. ספר לחברך מה שידוע לך. ריב קיים בשתי גרסאות, שתי גרסאות כוכבית. גרסה אחת וגרסה שתיים. בהמשך אנחנו נדבר על ההבדלים בין שתי הגרסאות. הכוכבית אומרת ש... יש עוד מאחורי העניין הזה, אבל אנחנו לא ניכנס לזה בסרטון הזה. שני מונחים נוספים שאני רוצה לדבר עליהם לפני שאנחנו קופצים להגדרות, הם המונחים הבאים. הראשון הוא מטריק, או בעברית... עלות נתיב. כל פרוטוקול ניתוב שהוא מחשב את העלות של הנתיב ליעד. כלומר, ראוטר 4 שרוצה להגיע ל-17229, ונניח שהוספנו פה קו, צריך לחשב מה הדרך היעילה ביותר להגיע לרשת. האם נעיל לו לבוא מכאן, או האם טוב לו יותר לבוא מכאן. לכל פרוטוקול ניתוב יש את ה... חישוב הזה, זה נקרא מטריק או עלות של נתיב וריפ עושה את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה, ריפ פשוט סופר נתבים בדרך ליעד. וככל שיש פחות נתבים, כך הנתיב עדיף מבחינת ריפ. כלומר, שבמקרה הזה, אם חיברנו פה גם בין ראוטר 4 לראוטר 6, ואנחנו מחוברים גם דרך ראוטר 5, מבחינת ריפ הנתיב העדיף יהיה לעבור ישירות לראוטר 6, כיוון שיש פה רק ראוטר 1 בדרך ולא 1-2 בדרך, כמו שיש בנתיב השני. ריפ סופר קפיצות או מה שנקרא הופ קאונט. כמה קפיצות יש לנו עד היעד והוא מוגבל ל-15 קפיצות בסך הכל, כאשר קפיצה מספר 16 היא הדרך של ריפ להודיע שלא ניתן להגיע לרשת היעד. מונח נוסף שאני רוצה לדבר עליו הוא המרחק האדמיניסטרטיבי. האדמיניסטרטיבי. אוי, זה נורא. המרחק האדמיניסטרטיבי. או באנגלית administrative distance, שזה מדד האמינות, האמינות של נתיב כלשהו. מדד האמינות של ריפ הוא 120, הוא לא נחשב פרוטוקול מאוד אמין. מדד האמינות בנוי באופן כזה, שככל שהמספר של המדד נמוך יותר, כך הנתיב הוא אמין יותר. אז רשתות מסוג connected, מדד האמינות שלהם הוא 0, הם הכי אמינות אם משהו מחובר אליי. אז אני מאמין לו, שהוא מחובר אליי, אני יודע שהוא שם, זה הכי הכי אמין בעיניי. השני זה רשתות סטטיות שמגדיר אה, מנהל הרשת, והן מקבלות את המדד אחד, ראוטרים נוטים להאמין לבני אדם. אחרי זה יש לנו עוד כל מיני מדדים, בדרך אנחנו נפגוש את אה, פרוטוקול EIGRP שמדד האמינות שלו הוא 90, נפגוש את פרוטוקול OSPF שמדד האמינות שלו הוא 110, ופרוטוקול ריפלי בסוף הוא ב-120. מה שזה אומר שאם נפעיל על ראוטר 4 שני פרוטוקולי ניתוב, את EIGRP ואת RIP, ראוטר 4 יעדיף את הנתיבים שילמד באמצעות פרוטוקול EIGRP, כיוון שהם אמינים יותר מבחינתו. ועכשיו אחרי שהשמנו את כל זה מאחורינו, אני חושב שאפשר להתקדם לענייני ההגדרות שלנו. אז בואו נלך קודם כל לראוטר 6. הנה ראוטר 6 שלנו, הוא יושב כאן. אנחנו רואים אותו כאן למטה, אנחנו נפעיל עליו את פרוטוקול ריפ ונגיד לו לפרסם את הרשתות שהוא מכיר. אז דבר ראשון, בואו נראה אלף רשתות מכיר ראוטר 6, באמצעות הפקודה show IP route, ראוט שמציגה את טבלת הניתוב של, של ראוטר 6. ואנחנו רואים ככה, אלה הקודים שלנו ואלה הרשתות שאנחנו מכירים, אחת מהן היא 172.29.1.0, שמחוברת ישירות. לפאסט אתרנט 0.1, הנה C זה קונקטד, והרשת השנייה היא 17231 שמחוברת ישירות לפאסט אתרנט 0.0, אנחנו רואים את זה גם בציור של הטופולוגיה. אז בשביל להפעיל ריפ אנחנו נעשה את הפקודה הבאה, קונפיגר טרמינל, ונגיד לו להפעיל ריפ ככה, ראוטר ריפ, וברגע שאני אומר לו enter, אני בעצם מפעיל את התוכנה לראוטר. הדבר הבא שאני צריך לעשות זה להגיד לראוטר, אלו רשתות לפרסם. וכיוון שאנחנו רואים שהראוטר הזה מכיר את הרשת הזאת ואת הרשת הזאת, אלה הרשתות שאותן נרצה לפרסם באמצעות ריפ. נגיד לו נטוורק, כלומר פרסם את רשת 172.29.10. זו אחת הרשתות שלנו, וברגע שנקליד על Enter, ריפ בעצם יופעל על הממשק הזה, זה שנמצא כאן, ויתחיל לשלוח הודעות. דרך הממשק הזה לכיוון הזה עם הרשתות שאותן אנחנו מפרסמים. אז הפקודה נטוורק עושה שני דברים, היא לא רק אומרת איזה רשת לפרסם, היא גם אומרת על איזה ממשק לפרסם את הרשת. הנה, התחלנו. עכשיו בואו נפרסם את הרשת השנייה, פשוט חץ למעלה, ונגיד לו 172, 31, 0, 0, 0, ועכשיו ריפ בעצם מתחיל לשלוח הודעות גם דרך הממשק הזה לכיוון הזה. ואנחנו יכולים לראות את ההודעות האלה אם נלך רגע ונלכוד את התעבורה. אז הנה ראוטר 6, בואו נסתכל מה קורה בממשק פאסט-אטרנט 0.00 שלו. ויש לנו כאן הודעה של ריפ, ואנחנו רואים שזה ריפ גרסה אחת, והנה הגיעה עוד אחת, ריפ שולח עדכונים בערך פעם ב-30 שניות. כל 30 שניות הוא שולח עדכון, ואנחנו יכולים לראות. מה יש לנו בתוך העדכון הזה שנשלח, שנשלח מהממשק של פאסט איטרנט 0,0 לכיוון ראוטר 5. אז אנחנו רואים שיש לנו כאן את הרשת הזאת שריפ מפרסם, ריפ מפרסם את 172.29.0.0 ומפרסם אותה לכיוון ראוטר 5. אבל שימו לב מה קורה פה. 172 29, זה, זה רשת קלאס B שסיבנטו אותה באמצעות סאבנט מאסק של 24 ביט. הרשת האמיתית כאן היא 172, 29, 1, 0. אבל ריפ לא שולח את המידע הזה. ריפ בגרסה 1 לא שולח סאבנט מאסק, ולכן הוא יכול לשלוח רק עדכונים שמכילים את ה... Classful Network, את הרשת כפי שהיא מופיעה בקלאס שלה. ריפ יודע לשלוח רק את 172.29.0.0 ולא את 172.29.1.0 כפי שצריך. זה מה שקורה כשמפעילים את ריפ בגרסה 1, וזה אחד ההבדלים בין ריפ בגרסה 1 לריפ בגרסה 2. בנוסף, אם נסתכל על כתובת היעד של ההודעה הזאת, אנחנו רואים שמדובר בכתובת Broadcast, וריפ גרסה 1 שולח את ה... מידע שלו כברודקאסט לרשת, ולכן כל מי שנמצא איתו ברשת מקבל אותה. זה אחד החסרונות של הגרסה הראשונה. חיסרון נוסף של הגרסה הראשונה הוא שריפ בגרסה 1 לא מבצע זיהוי של הפקטים שהוא מקבל, זאת אומרת כל אחד יכול להוסיף עוד ראוטר לרשת ולהתחיל לפרסם רשתות, וכל הראוטרים יאמינו לו. בגרסה 2 יש אפשרות להוסיף אותנטיקציה למידע שנשלח בריפ. בואו, בגלל שאנחנו עובדים עכשיו בגרסה 1, אני הייתי רוצה להעביר את ריפ לעבוד בגרסה 2. אחד הדברים הראשונים שנעשה ברגע שנגדיר ריפ זה להגיד לו version 2, בתוך ההגדרות של ריפ. ועכשיו ריפ יתחיל לשלוח עדכונים בגרסה 2, עוד רגע נראה אחד כזה, ואז נוכל לראות את ההבדלים בין שתי הגרסאות ואיך ריפ פותר את הבעיות שמניתי קודם. בינתיים בואו נפעיל ריפ על ראוטר 5. אז ראוטר 5 שלנו הוא כאן, ואנחנו עושים בדיוק אותו דבר, אנחנו רוצים להגיד איזה רשתות יש לראוטר 5 לפרסם, show IP ראוט, ואנחנו רואים שלראוטר 5 יש שתי רשתות שמחוברות אליו באופן ישיר, ואת אלה נפרסם. קונפיגר טרמינל ורוטר רוטר ריפ, ואנחנו מיד נכניס אותו לגרסה 2, כיוון שאנחנו לא רוצים לעבוד עם גרסה 1, ונגיד לו נטוורק. Uh, הראשונה שלנו זה 172-31-0-0, והשנייה שלנו זה uh, 172,30, נכון? 172-30-0-0, והפעלנו ריפ כאן. בואו נראה מה קורה בלכידה שלנו. קודם כל אנחנו רואים כאן כבר פאקטים של ריפ מגרסה 2, ורז'ן 2, ואם נסתכל על כתובת ה... Destination זה כבר לא Broadcast, זה מולטיקאסט ל 224009 יותר נוח על הרשת. ואם נסתכל על המידע שלנו, שימו לב שכאן נשלח גם סאבנט מאסק ביחד עם העדכון. לא כמו שהיה לנו בריפ גרסה 1, שאם הסתכלנו כאן, אנחנו רואים עדכון שאין בו סאבנט מאסק. בגרסה 2, כל רשת מפורסמת עם הסאבנט מאסק שלה. בואו נפעיל את ריפ גם על ראוטר 4, ככה, נגיד לו Conf t, ובואו נראה איזה רשתות הוא מכיר, do show IP ראוט, ויש לנו כאן שתי רשתות שמחוברות באופן ישיר, ורשת אחת שמובילה אותנו לאינטרנט. הרשת 0, הראוט אפס אפס אפס, לוחסן 0, שמוביל לגייטווי של הרשת שלנו, מאפשר להגיע לאינטרנט, ובאמת הראוטר הזה, יכול לדבר עם אה, דברים שנמצאים מחוץ לרשת שלו, הנה הינפינג ל-8888, זה באינטרנט, אין לו שום בעיה להגיע לשם. גם את הראוט הזה נרצה לפזר באמצעות ריפ לראוט, לנתבים האחרים. אז, רוטר ריפ, ריפ, נפעלנו. נטוורק, יש לנו כאן את 172, לא, 172, 30, 0, 0. ויש לנו את רשת 10, אז בואו נגיד 10, 0, 0, 0, ופרסמנו אותה, ועכשיו בואו נפרסם גם את ה-Staticראות static שלנו. default, information, originate, ועכשיו RIP יפזר באמצעות הפרוטוקול גם את הראות הזה שמוביל לאינטרנט, ורק כדי לוודא שהכנסתי אותו לגרסה 2, נגיד לו גם version 2. עכשיו בואו נלך ונראה. מה קורה בראוטר 6 בטבלת הניתוב של ראוטר 6. show IP ראוט, ועכשיו אנחנו רואים שבטבלת הניתוב של ראוטר 6 יש לנו שלושה ראוטים שנלמדו באמצעות פרוטוקול ריפ, ובואו נבין את הרשומות האלה. r בהתחלה משמעו ריפ, בשביל זה יש לנו מקרא. אחרי זה יש לנו את רשת היעד עם הסאבנט מאסק שלה, שימו לב שהסאבנט מאסקים כאן הם עדיין סאבנט מאסקים. דפולטיביים של הקלאס, הם אומנם נשלחים, אבל הם דפולטיביים של הקלאס, מיד אני אשנה אה, את זה, ויגיד לריפ להפסיק לעשות את זה, ולשלוח את הסבנט מאסק האמיתי. הוא אומר לנו איך להגיע, ודרך איזה ממשק, וזה, הקובייה הזאת, מדברת על שני המדדים שדיברנו עליהם קודם. דבר ראשון, כאן, מדובר על מדד המטריק, זה המטריק של ריפ, כלומר, המרחק מראוטר 6 לרשת 172 הוא ראוטר אחד, ואם נסתכל בטופולוגיה נראה שזה באמת נכון, כי אה, המרחק של הרשת הזאת מהראוטר הזה, היא ראוטר אחד, ואילו המרחק למשל לרשת 10, הוא שתי ראוטרים, כדי שראוטר 6 יוכל להגיע לרשת 10, הוא צריך לעבור ראוטר ראשון, ראוטר שני, ורק אז הוא מגיע לרשת 10. אז זה המטריק של ריפ. וה120, אני מניח שכבר ניחשתם, 120 זה מדד האמינות של ריפ, האדמיניסטרטיב דיסטנס שלו, מה שמציין את האמינות של הראוט. בואו נסתכל על טבלת הניתוב של ראוטר מספר 4, ונראה איך הוא רואה את העולם. show IP ראוט, ראוטר מספר 4, גם הוא למד על שתי רשתות באמצעות ריפ, אוקיי? על רשת 172-29-0, ושימו לב שריפ... לא שלח את הסאבנט מאסק הנכון, ריפ עושה משהו שנקרא אוטו סאמרי, ריפ סוכם באופן אוטומטי את כל הראוטים, ובשביל לבטל את זה אנחנו צריכים ללכת לראוטר מספר 6 ולהגיד לו router ריפ ואנחנו נגיד לו no iuto summary תפסיק לעשות את הסכימה הזאת אל הקלאס, תשלח את הסאבנט מאסק האמיתי ולא את הסאבנט מאסק של הקלאס. נעשה Enter, ובואו נראה עכשיו מה קורה על טבלת הניתוב של ראוטר מספר 5. בואו נראה. אז ככה, אנחנו בראוטר 5, הנה, שאנחנו אומרים לו uh, show IP ראוט, תראה לנו את טבלת הניתוב שלך. ועכשיו אנחנו יכולים לראות שראוטר 5 למד באמצעות ריפ, הנה ה-R שלנו, למד באמצעות ריפ על רשת 172.29.1.0, הפעם עם הסבנט מאסק הנכון. כל זאת בגלל שביטלנו את הסכימה האוטומטית של הראוטים שב... שבאה כברירת מחדל בפרוטוקול ריפ, כאשר מפעילים אותו על נתבי סיסקו. אז ריפ, במקום לפרסם את הרשת לפי הקלאס שלה, לפי קלאס B, כלומר עם סאבנט מאסק של 16 ביטים, הוא מפרסם עכשיו, אחרי שביטלנו את הסכימה האוטומטית, את הרשת עם מאסק של 24 ביטים. בואו נגיד גם לראוטר 5 לעשות את אותו דבר, קונפטי ונגיד לו... רוטר רוטר ריפ וגם אצלו נגיד לו no no auto summary אל תסכום ראוטים וכשאתה מספר לראוטר מספר 4 על הרשתות שאתה מכיר תעשה את זה בבקשה עם הסבנט מאסק האמיתי שלהם ולא עם הסבנט מאסק של הקלאס ואם נקפוץ שנייה לראוטר 4 ונגיד לו show IP ראוט אז אנחנו נראה שגם ראוטר 4 עכשיו מכיר את רשת 172.29.1 עם הסאבנט מאסק הנכון של 24 ביט. אז זהו, אני חושב שבזאת סיימנו להגדיר את פרוטוקול ריפ. בואו נסכם. בסרטון הזה השתדלתי להסביר את המושגים הבסיסיים ואת העקרונות הבסיסיים של פרוטוקול ריפ. למדנו על דברים כגון מטריק ואדמיניסטרטיב דיסטנס וראינו איך ריפ לוקח, כל ראוטר שמשתמש בריפ לוקח את המידע שיש לו, את הרשתות שהוא מכיר ושולח אותם לשכנים שלו וכך רשת שלמה יכולה להתכנס וכולם מכירים את כל הרשתות שיש ברשת. בנוסף ראינו קצת איך מגדירים את פרוטוקול ריפ, ראינו איך מפעילים את ריפ, איך מג... מכריזים על רשתות לפרסום, ראינו איך אה, לפרסם באמצעות ריפ את ה-default ראוט, את הראוט שמוביל האינטרנט, וגם ראינו איך מבטלים את הסכימה האוטומטית של נתיבים כדי שריפ ישלח את הסאבנט מאסק האמיתי ולא את סאבנט מאסק של הקלאס. אני מקווה שזה היה מועיל עבורכם. תכנים נוספים בנושאי תקשורת מחשבים תוכלו למצוא באתר שלי, אלדדvc.com. תודה ונשתמע.